out to the breed. Mm-hmm. Kihim kvar amru kol ha'chaverim shelahem. אמרו לכל החברים שלהם, כן. כן. שתמרה תעבור. מה? תעבור. לארצות הברית. ואוי לבושה, אוי לבושה, כן? הם חושבים שזה יהיה סקנדל. כל העיר יודעת שתמרה נוסעת לאמריקה, והם לא רוצים עכשיו לבוא ולומר לכולם, לא, תמרה הולכת להיות בוקרת, בוקרת באילת. אז הם חושבים שלהיות זמרת זה יותר טוב, כן? ולהיות בוקרת זה פחות טוב, פחות טוב. היום אתם חושבים, היום, בשנת 2008, אתם חושבים שתמרה הייתה רוצה לנסוע לאילת? אתם חושבים שהיום תמרה הייתה רוצה לנסוע לאילת? אולי כן, למה? כי אלא לאוכה מדבר שהיה. נכון. היום זה לא אותו עיר של בעבר. אילת לא, עיר זה נקבה, אז אילת היא לא אותה עיר שהייתה פעם. זאת לא אותה עיר שהייתה פעם, כן? היום באילת יש הרבה, מה? הרבה? אירופאים, תיירים, הרבה מה? הילטון, שרטון, הרבה מלונות, בתי מלון, ובבתי מלון יש לנו? וקניון. וקניונים. מה יש לנו בבתי מלון? מועדונים. יש כסף. יש כסף ויש, והיא יכולה? היא יכולה לשיר באילת. אז אולי ב-2008, זאת לא הייתה בעיה לתמרה, כן? היא הייתה יכולה. אבל ב-1956 הייתה לה בעיה, כן. איך אומרים 2008? 2008? 2008. כן, עכשיו. כן, 2008. כן, אז היום לא הייתה לה בעיה. אוקיי? טוב, אז אנחנו רוצים עכשיו לדבר בזוגות. תמרה מדברת עם חברה טובה שלה, כן? עם חברה טובה. היא מספרת לה על הבעיה שלה. יש לה בחור אחד ישראלי שאוהב אותה מאוד, מיכה. הוא קצין בצבא, אין לו כסף, כן? אבל הוא אוהב אותה מאוד. ויש את מייק מאמריקה. אנחנו לא יודעים אם היא כל כך אוהבת אותו, אבל היא אוהבת את מה שיש לו. היא אוהבת שהוא אמריקאי, היא אוהבת שאולי יש לו כסף, כן? אבל יש לה בעיה, כן? אני חושב שהסוף יותר טוב אם מייק רוצה עכשיו להיות מייקה. כן. עם תמר? אוהב? אוהבת. סליחה, כן. אוהבת. מיכה? את מיכה? מיכה? אנחנו לא יודעים אם היא אוהבת, אבל אנחנו יודעים מבנימין שמיכה אוהב אותה. כן, כן. כן? אנחנו לא יודעים אם היא אוהבת אותו. כן. אז יש לה בעיה. שני בחורים אוהבים אותה. אחד ישראלי, אחד אמריקאי, והיא צריכה לחשוב מה טוב, מה לא טוב, מי יותר טוב, מי פחות טוב, מה היא רוצה בחיים. אז אתם מדברים, אחת תמרה, אחת חברה של תמרה, ואתם מדברות מלב אל לב, אומרות את האמת, כן? כשתמרה מדברת עם החברה שלה, היא
יודעת או לא יודעת שמייק לא רוצה לגור בארצות הברית? היא יודעת. הוא רוצה לגור באמריקה. כן, בהתחלה הוא רוצה, אבל אחר כך הוא התאהב בארץ. להתאהב בארץ, והוא החליט שהוא רוצה לגור באילת. והיא יודעת, כי כשבנימין אמר, תשמעי מה קרה לבחור הזה, הוא השתגע, השתגע. להשתגע, כן, השתגע, משתגע, בניין, משוגע, משוגע, משוגע. הוא השתגע הבחור הזה. מה קרה לו? הוא רוצה לגור באילת? והיא אמרה, אני יודעת, אני יודעת. אז היא יודעת שהוא רוצה לגור באילת. אז בואו נדבר קודם עם החברה.